חג שמח, עם ישראל היקר, הסיפור המרכזי, התוכנית המרכזית שלנו כאן בערוץ 20, ירושלים, בירתנו הנצחית השלמה. מיעוט תחפושות, אוטוטו סגר, נכנסים, יוצאים לדרך. יעקב ברדוגו, ערב טוב. ערב טוב, בועז. אתה נשאר באותו מקום, רק עברת כיסא. פה זה, כן. זה כיסאות מסתובבים. אבל הפכת כוכב, אתה מככב עכשיו, דמויות, ארץ נהדרת. מגילות. מגילות. האמת היא שאם אני לוקח את הצד הרציני של ארץ נהדרת, כמובן אני ראיתי ברסה כשזה היה, אני ראיתי מעלת ברסה, רק לאחר מכן ראיתי את זה. אני שמח שעולם שלם של מונחים, שבמשך השנתיים האחרונות נאבקנו כדי לשים אותם, הם הגיעו. עמוקתה בסלח הדין, סלח הדין כמפלגה, אסתר חיות כמתאמת דברים, מנדלבליט. ארץ נהדרת קוראים למנדלבליט. המן, מלשון המן, המנדלבליט. אז המסרים שלנו מחלחלים, של כולם. אני לא מחלחל, זאת אומרת, האמת שלנו מובנת, שגם בצד השני, האמת הזו חזקה, ואני לוקח את הצד החיובי הזה. זה מה שחשוב לראות, דרור קפח, ערב טוב גם לך. ערב מבורך, חג שמח, צדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים, ברדוגו, מה אתה רוצה? הגעת לכאן בדרך, פקקים. אנחנו לא בידיהם. פקקים, לקראת הסגר, אנשים מתחילים... האמת שכן, התחלתי לראות שם, תקשיב את התנועה, אני לא רוצה עכשיו מה הולך להיות בחזור. טוב, אני צריך, לא, בחזור יהיה בסדר, בחזור זה כבר אמור להיות אחרי הסגר. הייתה תנועה כבדה לי אלה כבודים. כן, טוב, אז אנחנו כבר נחזור עם כל העניינים האלה, אבל קודם כל בואו נראה מה מצפה לנו כאן הערב בסיפור המרכזי, הערב החגיגי הזה של פורים. פורים בצל המגפה. בעוד כחצי שעה יוטל על ישראל עוצר לילי. המשטרה פרסה מחסומים ברחבי הארץ ותיאסר שהות בביתו של אדם אחר. מיד כל העדכונים מרחבי הארץ. הפגנת שרירים. מערכת הביטחון חשפה היום ניסוי שערכה בטיל חדש ומתקדם. מערכת לייזר ישראלית תפיל מהשמיים רחפנים עוינים. מחדל משטרתי. המשטרה עצרה נערי גבעות, הסתירה פרטים מהשופט שהיו מסייעים לשחרורם ונאלצה להתנצל היום בפני בית המשפט. הערב באולפן, נציג העצורים. בחירות 2021. מירב מיכאלי ומפלגת העבודה פרסמו סרטון בו הוצגו קצינים בכירים בניגוד לחוק. גורמים בצהל הגיבו בכעס. וגם הלומי הקרב שראה שנפצים מחזיר אותם לשדה הקרב. הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב חג שמח, חג פורים שמח, עם ישראל היקר. פורים בצל הקורונה, אין מה לעשות, הבריאות מעל הכל, במקום מסכות הרגילות יש מסכות אחרות, אבל זה זמני, עד שנצא מהסיפור הזה, שוב ערב טוב ברדוגו. ערב טוב ברדוגו. תשמע, גם אתה כאן קפח איתי בזמן האחרון יותר מדי, אנחנו צריכים לבדוק מה... אנחנו פה שתיים על אחד, שני צורים על אחד. ברדוגו זה שלוש מראש, זה לא כדורגל, פה הוא שלוש. טוב, אנחנו חברים רוצים קודם כל להתעדכן, הכתבים שלנו פרוסים במקומות שונים, כדי להבין קודם כל מה קורה כרגע עם הסגר שעומד להיכנס, נכון? 8:30, עוד 25 דקות, 26 דקות. קובי בורנשטיין כתבנו שנמצא היכן בבני ברק, עיר הקודש בני ברק, מה קורה שם? ערב טוב, בועז. ערב טוב, אז אנחנו... בני ברק, שקטה מתמיד. עד כמה שזה נשמע מפתיע, אני לא כל כך יודע מה אתם מצליחים לראות מאחוריי, אבל יחסית לכל פורים, יחסית לערב רגיל, ובוודאי ובוודאי לליל פורים, העיר הזאת שקטה באופן מדהים. נמצא איתנו כאן חבר מועצת העיר, מטעם סיעת הליכוד, יעקב וידר. ערב טוב, יעקב. פורים שמח, פורים שמח. תגיד, יעקב, אני אשמח אם תספר לצופים שפחות מכירים מה שונה פורים הזה מפורים בבני ברק בכל שנה? קודם כל, פורים לא שונה. פורים תמיד שמחה, תמיד מאושרת. אין שום מצווה שמבוטלת, לא קריאת מגילה, לא שמחה, שום דבר לא מבוטל. הביטול היחידי שקיים הוא על הסגנון שבו אנחנו חוגגים את החג הזה, ואני מקווה באמת שחג הפורים הזה, בשונה מחג פורים הקודם, לא יוביל לאסון כפי שהוביל חג הקודם, ונקווה שהחג יהיה שמח ומאושר מבלי להתקהל באופן שמתקהלים כל שנה במשך עשרות שנים. בעיר. מה אתה יודע לספר לי על ההיערכות של העירייה, על ההיערכות של הרשויות לפורים השנה בצל הקורונה? תראה, בעיקר מה שצריך זה להסביר לציבור, ועושים את זה, עושים את זה גם השלטון המרכזי, עושים את הדבר הזה, והציבור בסופו של דבר בבני ברק מבין שהנושא הזה הוא חיוני, כי בסופו של דבר מדובר בחיי אדם, אבל חשוב לזכור ששום דבר לא אמור להעיב על חג הפורים, וצריך לשמוח ולהיות מאושר ולעשות את כל מנהגי החג, אבל בזהירות רבה, ואני מקווה שבני ברק תהיה ככה ורוב התושבים יתנהגו ככה.
אז כן, כמו שאמרת מקודם בועז, בעוד 25 דקות נכנס לתוקפה העוצר, ואנחנו כמובן נשוב ונעדכן. תודה, קובי בורנשטיין, רציתי לאכול היום איזה חמין טוב בבני ברק, אבל היום נוותר. יום ימי חמישי שם זו... זה צ'ונט בבני ברק. כן, צ'ונט, צ'ונט, צריך להגיד את זה. צ'ונט וקוגל, או קיגל, או איך כל אחד איכשהו נוהג לומר את זה, אבל אם דיברנו על אוכל, מה יותר טוב משוק מחנה יהודה, הלל ביטון רוזן שלנו. נמצא שם, ערב טוב, הלל, מה קורה בשוק רגע לפני הסגר? ערב טוב בועז, אז אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה יכולים להגיד שעת עת פחות ופחות אזרחים בעצם פוקדים את השוק, אבל יחד עם זאת חשוב לציין, ראינו לא מעט צעירים שכבר הולכים עם תחפושות. אני עשיתי ככה לשאול, לחקור, להבין, הלך הרוח עצוב מאוד, אנשים הולכים לפקוד בתים היום של חברים, בעיקר במגזר הכללי, המגזר החילוני שאנחנו ככה רגילים לראות אותו מדי שנה חוגג את מסיבות הפורים, הפעם כנראה את אותן מסיבות הם יעתיקו אל הבתים בניגוד גמור להנחיות. גם כשמדברים וככה מנסים להגיע אל ליבם ולהגיד להם חברים, המגפה נמצאת בעלייה, זה מסכן את בריאות הציבור, התשובות שאנחנו מקבלים הרבה פעמים, מגיע לנו לחגוג אחרי שנה שלמה של קורונה, אנחנו רוצים שהפורים הזה יהיה קצת יותר שמח, ועם המגפה כנראה נתמודד בפעם אחרת. לגמרי, הלל ביטון רוזן שנמצא שם בשוק מחנה יהודה, באמת לא נעים לראות את התמונות האלה, תודה לך, ותמהר כאן לאולפן, יש לנו עוד איזה עניין כאן בתוכנית איתך. ברדוגו, אנחנו רואים גם את שוק מחנה יהודה, אתה יודע, למה אני חושב עליך כאן בעניין של האייטם הזה? כי בזמן הזה, זה זמן שכל השרים, המתמודדים על רשות הממשלה, ראש הממשלה, תמיד היו משתובבים בשוק מחנה יהודה לפני הבחירות. מעוז כזה שאתה שם בו את התמונות, את הסרטונים, מפגן כוח. יום שישי, ערב פורים, מפגני כוח, התחככות עם הקהל, קצת צעקות, אבל אנחנו נמצאים בתקופה אחרת, אנחנו נמצאים בתקופת בחירות מאוד מוזרה, אנחנו 26-25 יום לבחירות, והמערכת רדומה, אני כבר לא יודע למה היא רדומה, גם ענייני הקורונה מרדימים אותה, אבל היא רדומה גם בגלל שמישהו בולם. אני לא יודע למה זה בולם. אולי כי נתניהו עוד לא התחיל בשתייה, ובדרך כלל שהוא מתחיל, בדרך כלל הוא נותן טעות להתחיל לשאול דברים. אבל גם בקמפיין, שתייה זה משהו אחד, אבל קמפיין של מסרים, קמפיין של אמירות, אני חושב שהרצון הוא, זה משרת את הצד השמאלי של המפה. זאת אומרת, אין הרגשה של בחירות. כן, נתניהו הלך לנסות להעיר את זה בערוץ 2, שים לב, איך התקשורת מורידה, פשוט מורידה את הווליום של הבחירות, זה משרת אותה. יאיר לפיד שותק, הוא ראש המחנה. ראש המחנה שותק. מעניין. זה יותר מכל דבר אחר. אנחנו רואים באמת מערכת שקטה, צודק ברדוגו בעניין הזה, אנחנו לא זוכרים דבר כזה בלי קשר לקורונה. תראה, עברנו לפלטפורמה שונה לגמרי בשנה הזאת. אתה יודע, כל הדברים הפכו להיות אינטרנטים, לימודים הפכו להיות בזום, גם מערכת הבחירות. אי אפשר לעשות כנסים ואי אפשר לעשות עצרות מרובות משתתפים, אז הם עוברים לעשות את המסרים ברשתות החברתיות, קבוצות וואטסאפ, יותר רעיונות לתקשורת. הצודק ברדוג על מה שאתה אומר על לפיד, אבל לפיד מבין שהוא כמו אחד שככה משחק על טקו, אתה יודע, לא מזיז את החיילים שלו, כי כרגע המצב טוב לו, עד שתהיה איזשהו מפץ, דווקא מהצד שלו, אולי גדעון סער או מישהו שטיפה ימצא את הנתיב הזה, הוא יתחיל לדבר ונראה. בפורים אנחנו גובים יותר כסף על הצודק צודק, זה אנחנו חשבונית. צודק זה חזק. טוב, כן. מוטי קסטל נמצא בכיכר הבימה בתל אביב. צריכים לשלם לנו גם שם מרוב שאנחנו נותנים להם כל כך הרבה קרדיט להבימה שם. כן, שומעים אותך מוטי, מה קורה בתל אביב? אתה באוויר. כן, שלום. חג פורים שמח, בועז ודרור היקרים. חג שמח גם לכל עם ישראל. אנחנו נמצאים כאן ברחובות תל אביב, בכיכר הבימה בתל אביב. כמו שאתם יכולים לראות, העיר צהלה ושמחה, שוקקת חיים. אין כאן שום רמז לכך שבעוד 20 דקות אמור להיות כאן סגר. גם כשהגענו לכאן, כל השדרות רוטשילד והרחובות הסמוכים מלאים באנשים, וגם כאן, גם בערב, אמנם בערב החגיגי הזה, לא רצינו להתעסק בזה וחבל להרוס, אבל למרבה הצער, אפשר לראות כאן את אותה הפגנה של מתנגדי חיסונים, שאנחנו הראינו אותה כבר בשבועות האחרונים. הערב בסימנה ונהפוך הוא, אולי הם היו אמורים לחבוש מסכות, אבל הם ככל שבוע לא חובשים מסכות. יש כאן, אפשר לראות, עשרות אנשים. גם מאחורינו יש כאן כוח משטרה גדול שעומד וצופה. יוחאי הצלם יכוון את זה לשם, נוכל לראות את כוח המשטרה שנמצא כאן וצופה באדישות, במתרחש. השוטרים מקודם היו פה אפילו בנוכחות גבוהה יותר, וכרגע, כמו שאתם יכולים לראות, יש כאן ניידת אחת,
האנשים קורזים נגד המסכות כבכל שבוע, וכשאנחנו רואים את התמונות האלו, אנחנו כל מתעוררות תהיות לגבי כל הסגר הזה, הרי אנחנו רוצים למנוע כאן הפרעות. תסתכלו, עיניכם הרואות מה קורה פה. עשרות אנשים ללא מסכה שממשיכים וקורזים כנגד המסכות, ומשטרת ישראל לא נוקפת אצבע בשביל לשנות את הדבר הזה. גם אותם אנשי השמאל שמפגינים בבאפור, ניכרת כאן נוכחות גבוהה של אותם אנשים בדיוק, לצערי, למרות החגיגיות, ולא רציתי, עוד פעם, לא רצינו להיכנס לדברים האלו, מוכרחים להביא את זה ולומר, אלו פני הדברים, אנחנו נשאר כאן גם בשעה 8:30, ונראה האם המשטרה מתכוננת כן לאכוף את הסגר הזה. בדקות האחרונות הגיעו לכאן. טוב, מוטי קסטל, אנחנו נחזור אליך, אנחנו נחזור אליך בהמשך. חיזרו אלינו ב8:30, ואנחנו נראה בשידור חי ונבדוק מה קורה שם. תודה, מוטי. אוטוסטרדה, מוטי, אוטוסטרדה היום. טוב, בכל מקרה, זה מה שקורה שם. אני מבין שהוא מתקשה לשמוע עם הרעש. הייתי שם גם אתמול, ברדוגו ודרור, עם שידור של האולפן הפתוח, ואותם, בוא נחלק את זה לשניים. מצד אחד, באמת שם החבר'ה שמתאספים, ואתם יודעים שכבר מן הסתם בסגר הם לא היו בבית, בשעה של הסגר, אבל השאלה אם הפגנה מותרת בסגר. זו הנקודה. הפגנה, יפה. רגע, זה בדיוק המילים שאני רוצה לומר. זו הפגנה. הפגנה עם רישיון או בלי רישיון, המדינה מתירה, גם בבלפור חלק מההפגנות הם ללא רישיון, רוב ההפגנות הם ללא רישיון, והמדינה מאפשרת את זה, בגץ מאפשר את זה, מנדלבליט מאפשר את זה, נקרא לילד בשמו, אבל מה שאסור זה ללכת בלי מסכות. וגם אתמול זה היה שם, המונים בלי מסכות, אנחנו רואים את זה גם עכשיו בתמונות שאנחנו רואים עכשיו חי, אנשים ללא מסכות, חלקם בוודאי, והמשטרה נמצאת שם ולא עושה דבר. וכאן הבעיה המרכזית, ותסכים איתי שהחרדים האלה שאנחנו רואים בתמונות, היו חוטפים בראש אם זה היה עכשיו בבני ברק. כן, המהדורות החדשות היו פותחות את, נגיד, כמו שראינו אתמול את מה שהיה בשוק מחנה יהודה ובשוק הכרמל, נדמה לי, כבר שווקים, היינו שומעים את רינה מצליח ואת קושמרו נוזפים בהם, ואת כל הכתבים מייצרים איזה אינדוס תודעתי. יש לנו בעיה, אנחנו בתקופה מאוד קשה, אירופה נכנסת לסגר עד מאי, אפריל, מאי, סגירה טוטלית, אנגליה סגורה, ג'ונסון סוגר, מרקל סוגרת את גרמניה, ג'ונסון את בריטניה, מקרון את צרפת, ובישראל אנחנו בלפתוח, וכל המשמעויות האלה הם בסופו של יום עולים בחיי אדם. אנחנו שומעים הבוקר על גננת שהכניסה את כל ירוחם לעיר אדומה, אנחנו שומעים על גנים שאנשים לא התחסנו בכוח איזשהם אמירות כאלה ואחרות להגנה על הפרטיות. אנחנו רואים את אותם מהלכים כאלה ברחוב החילוני. יש בעיה, וצר לי להגיד, אכיפה בארץ היא מה שנקרא חלשה מאוד. כן. או אכיפה בררנית, מתאימה גם פה, כן. שני דברים. דבר ראשון, אנחנו כבר מכירים את הפרוויל של קבוצות מנבות בחברה שלנו, אפרופו מה שדיברנו בפתיח של התוכנית על נוער גבעות שנעצר בלי זכות ודברים כאלה, הרי דבר דל מזה לא היו עושים לחבר'ה האלה, זה ברור לנו. זה אחד. לגבי העניין שכדי חיסונים ואלה שמפרים את ההוראות, כאילו הם רוצים לעשות דווקא, זה יהודים לפני הרבה הרבה שנים במצדה ששרפו את האסמים בגלל שהם לא הסכימו עם חבריהם. בסוף מה הם עושים? הרי הם מזיקים לכולנו. עכשיו, מאלה זה היה זכות פרטית שלך, שאתה לא מסיק לאחרים, ניחה. אבל פה הם יכולים לגמור, לעשות לנו צרות מאוד מאוד גדולות, להשפיע על כולנו, והמדינה תוכל לטפל בזה. וצריך גם לומר, כשאנחנו מסתכלים על התמונות ברדוגו, זו לא הפגנה, זה בכאילו. זאת לא הפגנה, זו התאספות של חברים. זה סוג של, תראה, מקומות הבילוי ומקומות האוכל סגורים. אתה יודע, אנשים מוצאים את ה... כן. לא יודע כמה אנשים שם... שמים קצוץ על הסגר. כן. כמה אנשים שם הם בעצם מפגינים, כמה אולי מחוסנים. אבל החברה היא שמה, למה לא? כן, בוא ברשותך קצת נלך לנושא הפוליטי, אחר כך אנחנו גם נהיה עם כתב שלנו שנמצא בשומרון, נשמע גם מה שקורה שם, עוד רבע שעה לכניסת הסגר. תשמע, היום העבודה החלה בקמפיין בחירות, כמו שאתה אומר, זה לא בחירות, זה לא נראה בחירות, זה פייק בחירות. פייק בחירות, אבל אולי, תראה, גם יש עוד נתון אחד שצריך לדבר עליו, שהכסף גם נגמר.
אפילו שיש כסף למפלגות, אבל ביחס לתחילת הדרך, אני יודע שהליכוד... הליכוד מוציא 40 מיליון, שבמערכה השלישית הוציא 70 מיליון. בדיוק. אומרת, זה כמעט חצי. כמעט חצי, וגם פה זה בקמצנות, ואנחנו יודעים, אין להם כספים לקמפיינים ברשת... כן, אני מכיר. המפלגה היחידה שיש לה הרבה כסף זה כחול לבן. כחול לבן, כן, שאין לה מפלגה, אבל יש לה כסף. אין לה מפלגה, אבל יש לה המון כסף. פשוט מדהים מה שקורה כאן במדינה. אני רוצה שתראו איתי יחד את הסרטון, את הקמפיין, סרטון שעלה אצל מרב מיכאלי, מפלגת העבודה. בואו תראו את הסרטון הזה. חברות וחברים יקרים. אחיותיי ואחיי. אני פונה לכל אחת ואחד מכם. אזרחים, אזרחיות ישראל. כל אזרח ואזרחים של מדינת ישראל. אזרחיות ואזרחי ישראל. לוחמות ולוחמים. לוחמים ומחנכות. יקירים ויקירות. ידע כל בוחרת וידע כל בוחר. טוב, בואו נחלק את הסרטון הזה לשניים. אחד, עוד מעט תעשה לנו קצת פרשנות על מרב מיכאלי, מה היא מכוונת, מה היא רוצה, אבל אני שוחחתי היום גם עם גורם בוועדת הבחירות וגם עם גורם בכיר בצהל, וגם עם החבר'ה שבדובר צהל, לא אהבו את הסרטון הזה שבתוכו רואים את הרמטכ"ל, רואים תמונה של חיילים, ורואים גם את מפקד חיל האוויר, שימוש שאסור, תעמולת בחירות אסורה בוודאות. אני מזכיר לך, רק בסבב... על פחות מזה, נתניהו. מלצר, מלצר, השופט מלצר, עשה רעש ומאומה פי כמה וכמה. אני דרך אגב גם ראיתי אתמול את בני גנץ עונד דרגות בקורס קצינים, על זה לא הייתה שום צעקה. זה הרבה יותר מה שהיה עם נתניהו. הרבה יותר, שהיה בחיל הים הזו איפשהו, אני זוכר. אנחנו יודעים שיש דין אחד... לצד אחד של המפה, ודין אחר לצד השני. השופט מלצר היה, כראש ועדת בחירות, הוציא תקנות, פה אני לא יודע איך אוכפים אותם, לא אוכפים אותם, אבל מפלגת העבודה, אם זה המסר שלה, כן. שאחרי כל המאבק הגדול, זה המסר שלה, אני לא יודע, כאילו, אני התביישתי בשביל מפלגת העבודה, מפלגה שיש לה כל כך הרבה יסודות, כל כך הרבה ערכים, אבי גבא יוציא קבוצה נהדרת, דיבר עליה, אמיר פרץ הציג ערכים, זה סוג הערכים, משהו פה פונה יותר למגזר שבין יהודה מכבי בתל אביב לצפון תל אביב, זה איזה מפלגה צפונבונית, פחות מפלגה... אז מה, זה אבל... אולי ללכת על בטוח במנדטים הקטנים האלה? כן, כנראה הקטטה שהם הולכים מול מרץ וגיוס הכוחות, כנראה שמזהים שהישועה לא תבוא להם ממשהו שהיה מקור בסיסי גדול מאוד למפלגת העבודה, כל עוד שהם עובדים על קיבוצים, על... על פלח שוק שהם יודעים שיבואו כנראה אליהם. חד וחלק, הם לא מרחיבים, הם כנראה הולכים בפינצטה, זה מהלך מאוד מסוכן. כן, אבל גם מעניין. מאוד מרחיב. זה מעניין כי גם לוקחים פה, יש פה את מספר 7 ממפלגת העבודה. אבתיסאם, כן, שהולכים איתה עד הסוף, כי זה באמת מראה שהם הולכים על פלח שוק ולא מעניין אותם. כנראה הביאה אותה, מרב מיכאלי, לא יכולה כנראה לצאת מזה. מרץ ומפלגת העבודה זה נהיה כמו הקיבוץ האיחוד וקיבוץ מאוחד, זה בדיוק הפיצול הזה על אותן קולות. מרב מיכאלי, בינינו, אין לה יותר מדי מה למכור. ונתניהו הוא סטלין, שם משעמין. כי הוא פירק אותה. כן, בדיוק. אז חלילה, לא אני אמרתי. לא, לא, אבא, זה בסדר. פורים, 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 הכל אפשרי. פורים, הכל אפשרי, ונהפוך הוא. ונהפוך הוא, בדיוק. תכף המנדל בדיוק. עד שישלטו היהודים. המנדל. עד שישלטו היהודים. הנה, בבקשה. תראה, בוא נזכור גם שההרכב שלהם, הרשימה הזאת, זה הרכב שלישי של מפלגת העבודה שלפני שנה וחצי. מה שאמרת עליו גבא הייתה לו נבחרת טובה, טובה בעיני השמאל כמובן, אבל טובה. פה זה הרכב, הרי אנחנו משתריינים בחיים, במקום, בעשירייה הראשונה של עבודה, עם כל הכוחות שלפני שנה וחצי היו. אל תשכחו גם שהיא עשתה, ריצ'חאץ' מגדרי קראה לזה, אוקיי? שיש גבר, אישה, גבר, אישה. לכן פתאום אנחנו רואים את אבתיסאם מראענה הזאת, שהיא לא ספגה יותר, לא הביאה יותר מדי קולות. אמילי מואטי, שהיא לא פחות גרועה ממנה בהיבט הזה. אתה דוברת בלד ו... נכון, ומפלגת העבודה הפכה להיות מרץ, ארדקור, אפילו יותר שמאל ממרץ, לדעתי. טוב, אנחנו... היא עדיין לא מוכרת את הערכים האלה. כי אין לה. זה... תראה, ברדוגו, היום... מפלגת העבודה בסופו של יום הייתה מפלגה עם המון ערכים. נכון, אבל הם איבדו את זה. אתה מבין שמפלגת העבודה דהיום, 2021, לא דומה לפלגת העבודה של שנות ה-70, 60... שים לב מי עזב אותה, יושב ראש ההיסטוריה. לא, עוד לפני זה, הכיוון שלה. הנוכחי, ברגע שמרב מיכאלי נבחרה, הוא
יצא ממנה, זאת אומרת, הפלג הזה... נכון, אבל קח את הכיוון הכללי של גולדה מאיר שאמרה אין עם פלסטיני לבין היום מרב מיכאלי, או בן גוריון שאמר מדינה יהודית חלקית. אפילו בן יצחק רבין. נכון, שאמר מי שאומר כן למדינה פלסטינית, אומר לא למדינה יהודית, באו, הרחיקה שמאלה מאוד מאוד לקצה, אבל הסיבה שאתה אומר שהיא לא מוכרת, כי למוצר שלה אין ביקוש. אם נסתכל רגע בעיניים ככה של ימין ושמאל נטו, בלי קשר לנתניהו, הימין היום 80 מנדטים בכנסת. ואז השאלה, זה בדיוק, זה חלק מהעבודה של מהנדסי התודעה בארץ, שלמרות שהימין ניצח אידיאולוגית, הם הצליחו לייצר את גדעון סער, בוא נגיד, זה רוח דינה... הצליחו לפרק את הגוש הזה. כן, רוח דינה זילבר שורה שם, ולצערי, גם בימינה יש מה שנקרא נטיות... של תקופת שקד במשרד המשפטים, שגרמה נזק לפי דתי לכל הציונות הדתית. שקד שחברה לשי ניצן, שחברה לאביחי מנדלבליט, באותה תקופה לקחה את הציונות הדתית, את הפלג הזה של ימינה, למקום אחר לגמרי. ואם יש הבדלים, זה המשילות שימינה מובלת על ידי שקד, ובעניין הזה הם בעיניי שמאל, בדיוק כמו גדעון סער, וגם כמו יאיר לפיד. אז יש לי שאלה מעניינת לך בעניין הזה, ברדוגו. אתה יודע, אנחנו מדברים, ואתה במיוחד גם התמקדת, ואתה מכיר ויודע, באנשים, בלי שמות, באנשים שאתה חושב שאולי בתקווה חדשה יכולים לעשות ויברח, מה שנקרא, ולהצטרף לגוש של נתניהו, להצטרף לממשלת 61. ואם אני מסתכל על זה, אולי תגיד לי בימינה, אם עכשיו אתה נפתלי בנט, בוא תתחפש רגע פורים, עכשיו אתה נפתלי בנט, אתה בקובע שלו, ואתה רואה שנתניהו יושב עם 59-60. גיהנום יושב נפתלי בנט. גיהנום. הוא צריך לקבל פה החלטה? נפתלי בנט גיהנום. עכשיו, הוא חושש פה מזליגות וגם מהמפלגה שלו, אגב? לא. בוא נגיד ככה, אצל נפתלי בנט לא יהיו עריקים, אבל אם בסיטואציה הזו, נפתלי בנט יוליך. יכול להיות שתהיה דווקא עריק לצד השני. עריק או עריקה לצד השני, לצד... של ליברמן, של ליברמן סער לפיד. כן, הזה, כן. יש שם שחקנים שנוטשים... מנדנד. מנדנד לצד הזה. נפתלי בנט דווקא הוא בצד הזה של המפה. ב-59-60 נפתלי בנט בגיהנום. שהולך ימינה, שהולך לכיוון הימין. הולך לכיוון הימין. הגיהנום שלו זה לא בגלל שהוא לא רוצה לראות את נתניהו בחוץ. הוא רוצה לראות את נתניהו בחוץ. אבל הוא לא רוצה להיות כותל המלך. הוא רוצה לרשת את נתניהו, רוצה להיות יורש המלך בתוך מחנה הימין, ולא כותל המלך כמו ליברמן או גדעון סער. גדעון סער עבר צד על מלא, ליברמן כבר עבר צד, הם רוצים לקטול את נתניהו במונח המטאפורי של הפוליטיקה, בכדי להציא אותו. בנט רוצה לרשת אותו, בנט רוצה להיות ראש ממשלה, לא על הקרעיים של המשותפת, ויש עתיד. ולא שמישהו אחר מקבל גם ניסיון לפניו. בוודאי. בדיוק את העניין. שר מוכן להיות שר, לא, אני, בוודאי ראש ממשלה, על הקרעים של המשותפת, על הקרעים של יש עתיד. אתה אומר, הנקמנות שנאה גוברת כאן. הנקמנות שנאה אצלו גדולה. בוא נגיד, מי שערק פעם אחת יכול להרוק יותר מפעם אחת. טוב. ורוב כאלה נמצאים ב... אני רוצה להראות לשניכם חמיקה. את הסרטון הזה שקשור באיבה יזבק. בואו תראו. אנחנו לא עומדים על, ב, ב, בצפירה של השואה, בגלל שזה פשע אוניברסלי, וממשלת ישראל מנסה להפוך את זה לעניין פוליטי ישראלי, וזה לא. בסוף רצחו יהודים, זה לא בטח, כל כך אוניברסלי, בטח. זה לא היה לרצוח את כולם, זה היה לרצוח יהודים. את לכן את אני אומרת שזה פשע נוראי, אבל מה שאני מנסה להסביר, זה הממשלה מנסה להשתמש בפשע הזה לצרכים פוליטיים, שאשר ישרתו את, את המדינה ואת הממשלה, וכדי להצדיק כיבוש גם של עם אחר. טוב, שואה, מנצרים, הצרכים פוליטיים. בקרב... האמת שמבחינתית בכלל לא מעניינת, אבל... כן, אני חושב שהיא לא מעניינת את הצד הזה, אבל היא מעניינת מאוד במה שקרה, ואנחנו חוזרים על זה 100 פעמים, במה שקרה למפלגה הציונית הזו, מפלגת העבודה, וזה חוזר לקטטה שלהם. מפלגת העבודה. מה? זאת היא בעיה זבק, היא לא מפלגת העבודה. לא, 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 כן. אני מדבר, מה שקרה למפלגת העבודה, שהיא לקחה כל כך שמאלה, שכשהיבה יזבק מדברת, הם לא מחרימים אותה, זה לא צעקה גדולה. ואז יאיר לפיד מוכן לייצר איתם שיתוף פעולה, והוא אומר, הוא השיבי את הזועבים, אומר, ממשלה עם המשותפת, עם היבה יזבק, היא באה בחשבון. גדעון סער לא שולל את זה, שלא יהיה ספק, גדעון סער בצד הזה של המפה, הוא מוכן לפסול את סמוטריץ' מלא מלא. הוא מוכן לפסול את סמוטריץ' ולחבק באהבה, היבק ואת כו נטוי.
אתה יודע, זה מזכיר לי, כשהייתי סטודנט באוניברסיטה, אז אתה יודע, דיונים, כל הזמן שדיונים, אתה יודע לאיזה צד הדיונים נוטים. אז שאלו, האם השואה, שאלה, אתה יודע, לצורך החשיבה, האם היא פשע נגד העם היהודי, או שהיא פשע נגד האנושות, כי רצחו אנשים, אבל האנשים האלה לא נבחרו באקראי, עברו באירופה, ראו ככה בן אדם הולך, שתי רגליים, שתי ידיים, ראש ונושם, לקחו. התמקדו אך ורק ביהודים, כולל כאלה שכבר לא היו יהודים דור שלישי. זו האידיאולוגיה. יפה, לכן אני אומר, הטיעון הזה, זה שאנשים מנסים לטשטש, זה סוג של הכחשת שואה, ומקומה זה רק מקומה ש... יעקב ברדוגו, ונהפוך, הוא חג שמח. ביין בדרך הביתה. לא אין היום בכלל. ליין. תמה, תשתה, אולי תצחו. תודה רבה. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. חג פורים, חג גדול לילדים. יאללה, צוקו. חזרנו, חברים יקרים, חזרנו, חג פורים, שמח. תאמינו, נראה לי כל השנה אני אהיה ככה. מה רע? זה גם מסכה, גם סטלבט, גם אף אחד לא יודע מי מדבר איתכם. אז הכל בסדר, טוב, אנחנו רוצים לפנות לקובי פינקלר, כתבנו. טוב, זה חם הדבר הזה, אבל זה טוב, זה לא רע. אתה יכול גם דרור, תאמין לי, זה לא רע. אני אדום לא שמה לראש. אני ירוק, אני מותר ממסכה למסכה, כאילו אנחנו בזה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, ערב טוב, חג שמח. חג שמח, קובי. ערב טוב, חג שמח לשניכם, בהחלט חג שמח. פורים זה משולש, זה ערב שמח, מחר יהיה שמח, ביום ראשון יהיה שמח, כל השנה שיהיה שמח. התחפושת שהייתה אצלי לפני כמה שניות, ככה הזכירה לי, אולי קצת אפילו את איראן. בוא תעשה לנו קצת סדר, מה קורה שם? כן, תשמע, ישראל מסתכלת כל הזמן, לא דווקא על איראן, יש נם כל מיני מדינות במרחב הזה שזוממות ורעתנו, ממש כמו שהיה לפני כ-2000 שנה בסיפורו של אשוורוש והמן. הערב הזה אפשר לדבר על כך שישנה גאווה ישראלית, בהחלט תכף נשמע עליה, והיא בדמות טיל אוויר-אוויר. בפעם הראשונה בתעודות העולם כולו, בתעודות ישראל בוודאי, שחברת רפאל מפתחת טיל שהייעוד שלו הוא כפול, גם טיל אוויר-אוויר, כלומר שהוא כזה שמסוגל להיות משוגר מ-F-15, מ-F-16, גם מ-F-18, אם נחליט פעם לרכוש אותו, וגם הוא יכול לשמש באותה עת גם כהגנה אווירית. כלומר, אפשר להציב אותו על הקרקע, בדומה לטיל של קלע דוד שרביט קסמים, בדומה לכיפת ברזל, בדומה למערכות אחרות, אפשר לשים אותו גם על הים, על אסדות ים או על איזושהי דוברה מאוד גדולה, והסיפור הזה של הצלחה כל כך גדולה, של טיל שמסוגל לשייט למרחק של למעלה מ-100 קילומטרים, והוא משוגר בצורה כזאת של שגר ושכח, כלומר, נגעת בו, שיגרת אותו, הוא כבר ימצא את המטרה, יעשה את הכל, הוא יכול אפילו להגיע למטרה, לזהות שהוא לא פגע בה, לעשות סיבוב של 180 מעלות, לחזור ולפגוע במטרה מחדש. בהחלט דבר מעניין ומרתק, והדבר הנוסף שאפשר לחדש הערב הזה, גם בפרסום בלעדי כאן לטובת צופי ערוץ 20, זה שיש לנו גם באופק הקרוב ביותר פתרון מאוד יעיל של חברת רפאל לנושא הרחפנים וגם לנושא הפיצצות המרגמה. אנחנו זוכרים את שטחי הכינוס סביב רצועת עזה, כמה הם היו תובעניים מבחינת החיילים שנפגעו בהם. משך הזמן הקצר מאוד פגע ביכולות של האנשים להתארגן, ועכשיו באמצעות לייזר מוצק, לא נסביר עכשיו את כל הדברים הללו, חברת רפאל מצליחה לתת פתרון גם לנושא הזה, ועל כל הפיתור של הטיל, הנה בכתבה שהכנו. גאווה ישראלית. חברת רפאל השלימה השבוע את פיתוח הגרסה הקרקעית של טיל אי דרבי, Extend Range. בניסוי שנערך בשדה הניסויים בשדמה שבדרום הארץ, ביצעה החברה שיגור קרקע אוויר של הטיל לצורך סיכום יכולות השליטה והבקרה, הניווט ומסלול הטיסה. במהלך השיגור והמעוף התקבלו כהלכה נתוני השליטה והבקרה שורת מהטיל, ונשאר על ידי שימוש במערכת התקשורת המספקת לו מידע מלא על המטרה שנבחרה ועל מטרות נוספות בסביבה הקרובה. הטיל הוא טיל אוויר-אוויר לטווח של 100 קילומטרים, והוא מכיל מנוע רקטי דו-פולסי וראש ביות מקמי אקטיבי המספקים למטוס יתרון לביצעים יוצאי דופן הן בטווחים הקצרים והן בטווחים הארוכים יותר, כאשר הטיל הוא בעל יכולת שגר ושכח המאפשרת לו יכולת התמודדות הן מטווח הראייה והן השמדת מטרות רבות בו זמנית שניתן לשגרו ביום או בלילה ובכל תנאי מזג אוויר.
משקלו הקל של הטיל מאפשר את התאמתו למטוסי קרב מודרניים, כשגרסתו הקרקעית יכולה להשתלב באופן מיידי בסוללות ההגנה האווירית מסוג ספיידר, המספקות הגנה אווירית לטווחים שבין 20 ל-60 קילומטרים. במסגרת ההכרזה על סדרת הניסויים, חושפת רפאל הראשונה את מערך הניסויים הלאומי אותו היא מתפעלת מזה מספר שנים, הכולל את שדה הניסויים הלאומי בדרום הארץ שדמה, את יחידת ניסויי הטילים במרכז הארץ, ינת, וכן יכולות פריסה מתקדמות של ניסויים מורכבים בלב ים, הכוללים מערכי ספינות ענק הנושאות על גביהם את המערכות המתקדמות. מערך הניסויים הלאומי הינו ייחודי במדינת ישראל. וקצת על הטיל החדש. הוא שייך למספר דורות של טילי אוויר-אוויר שביצעו למעלה מ-150 הפלות מבצעיות בארץ ובעולם. וכעת, לאחר שהטיל עבר את כל שלבי הניסוי, יתחילו להטמיעו בחיל האוויר, מתוך תקווה שהוא יהיה פורץ דרך לחילות אוויר נוספים בעולם. תודה לך, קובי פינקלר, עם הדברים האלה, ודרור, אולי באווירה פורמת, טיל קרקע, ביטול חתונה, אם אתה מכיר, כן? ברור, הגשש. הגשש, לא כולם, זאת. פגז קומפות, זאת. פגז קומפות. תראה, קודם כל טוב שיש לנו יכולות הגנתיות, זה מאוד מאוד חשוב, כיפת ברזל, שרבית קסמים, מעיל רוח, וואטאבר, עכשיו הדבר הזה. אבל, כמו שבקבוצת כדורגל אי אפשר לעלות עם 11 בלמים, אתה צריך גם שחקני התקפה, מדינת ישראל כבר חייבת להתחיל לחשוב יותר התקפית, כלומר על טילים פורצי בונקרים, לחשוב על תקיפות אם צריך, חלילה שלא נצטרך, אבל אם צריך, באיראן, ולחשוב גם התקפה, לא כל הזמן למגן עצמנו לדעת. אני מסכים איתך, רק לא לחשוב כדורגל ישראלי. כי אז אתה באמת בבעיה. הגנה איטלקית, התקפה ברזילאית. כן, בדיוק. טיקי טאקה כזה וכל הקישור ספרדי. הדברים האלה מסביב. טוב, זה העניין הזה, ובאמת, חברים, אנחנו בחיוך היום, בתוכנית מחייכת. אני אומר לכם את האמת, אנחנו בחיוך מכמה סיבות. לא בגלל הסגר שכבר 8 דקות מעט אנחנו נעשה סבב, לראות מה קורה ומה ישראל באמת מכבד, ואני מניח שהרוב מכבדים ועושים ופועלים על פי ההוראות, אבל וזה שידור חי שאנחנו רואים עכשיו מתל אביב, לא המייצג של עם ישראל, זה ממש עכשיו שידור חי, התמונות האלה שאתם רואים כאן, אתה מבין? זו הפגנה, אה? מסיבה. זו מסיבה, מסיבת רחוב. מסיבת רחוב עם תחפושות ללא מסכות, אז היה, איפה המשטרה? איפה המשטרה שנמצאת ממש, אני אגיד לכם איפה המשטרה, נמצאת 100 מטר משם, לא עושה כלום. לא עושה כלום, סגר, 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 והנה, מה אכפת לה? אמא שלט ללא מסכה. מה אכפת לה? כן, לא צריך לתת להם במה כל כך לטמטום הזה שכתוב שם, צליחו לי על המילה, כי לבוא ולהמציא שהחיסונים האלה זה אסור להתחסן וכל הדברים הזה, מבחינתי זה אפילו גובל בהסתה. אתה יודע. לפגיעה בבריאות הציבור. אתה יודע, מה שיפה, אותם אנשים, סליחה שאני עשיתי את ההכללה הגסה, אבל שותים אלכוהול, יכול להיות שגם מעשנים סיגריות או יותר מזה, או מכניסים כל כך הרבה דברים לא טובים לגוף, דווקא בהיבט הזה של החיסון שנבדק ונבדק ונבדק, וכולם כבר הבינו שהסך החיובי שלו גדול מהסך השלילי שלו, ואותם אנשים פוגעים בעצמם ופוגעים לצערי גם בכלל החברה. כן, והמשטרה שראינו שם ממש לפני שנייה, זה אפילו לא 100 מטר, אני הגזמתי מאוד, זה עניין של 10 מטר לא מעבר לנושא הזה. טוב, זה הנושא של החבר'ה שם ללא מסיכות. משטרת ישראל, משטרת ישראל, טוב, תתקשרו שם בהפקה חברים למשטרת תל אביב. מעניין אותי לדעת למה הם לא נותנים כנסות ולמה הם לא מפזרים. אז הם יגידו הפגנה, אבל למה לא נותנים כנסות למי שללא מסיכה? מעניין אותנו לדעת, בואו ננסה להביא תגובה של המשטרה עד לסיום התוכנית. בהחלט בקטע הזה, אבל אני רוצה, אנחנו מדברים על המשטרה דרור, לנושא באמת מרתיח, שמראית התנהלות המשטרה, כמה הפעילות של הקלה כלפי היהודים וכלפי נוער גבוהות, אתה דיברת על זה קודם, עדי קדר מארגון חונן, עורך דין עדי קדר, מצטרף אלינו, חג שמח. חג שמח. חג שמח, פורים שמח. אז מה ראינו ונהפוך הוא? המשטרה מבקשת רחמים? מה היה שם בדיוק בסיפור הזה? לא, המשטרה מתנהלת כבשלה, ושהיא נדרשת לתת איזשהו הסברים, אז היא מה שנקרא משפילה את עצמה בפני בית המשפט. אבל לצערי, גם בית המשפט בעצם מנסה... בוא רק נספר קודם לצופים שלנו מה קרה, מה היה? מה קרה? אז בוא נספר לצופים. נעצרו 5 חשודים בהקשר לפעילות תג מחיר. אירועים שהיו לפני מספר חודשים. נעצרו 5 חשודים למשך כמעט שבוע ימים, ולאחר מכן במהלך אירורים שאנחנו הגשנו, בסופו של דבר, המעצר שלהם הוקדם עד יום שישי. ביום שישי
מיליה משטרה, ובית המשפט, כפי שמתואר במכתב שעוד מעט אתם תראו, גער במשטרה על כך שלא התקלו את בית המשפט שבדעתם לשחרר את החשודים. ובעצם בית המשפט התרעם על כך שנציג המשטרה לא מכבד אותו וכו', ואני התרעמתי על כך, על הדבר החשוב שבעצם יוצא מכל התוצאה הזאת, שבעצם כבר ביום חמישי, יום קודם לכן, יכלו לשחרר את כל ארבעת החשודים לביתם. ובעצם הם שהו לילה נוסף במעצר, אני לא צריך לספר לכם על התנאים ועל החקירות שנעשים בתנאים קשים ובקור ובגשם, והיום באמת המשטרה מגיבה לבית המשפט, מתנצלת וכו', אבל אני לא רואה, לא בדברים שנאמרו על ידם ולא בדברים שנאמרו על ידי בית המשפט, למרות שעדיין אני מקווה שהוא ישמיע את דברו, שהם מצטערים על כך שחשודים נאלצו לשעות לילה אחד במעצר, ובאמת הדבר הזה לא קשור רק לנוער הגבעות בועז, זה קשור להתנהלות, באמת שנמשכת הקלות היד וקלות האצבע על ההדק בכך שאנשים נמצאים במעצר, זה דבר בלתי אומן במדינת ישראל, ובטח ובטח כלפי יהודים ונערי גבעות. בטח כלפי יהודים ונערי גבעות, אבל תגיד לי, חנה סוף ועדי כדר, כי אתם נתקלים בסיפורים כאלה מכאן הודעה חדשה, והרי זה לא יסתיים מחר, איך מצליחים סוף סוף לבטל את האכיפה הבררנית הזאת, או האכיפה מיותרת הזאת? תראה, גם מה שהראיתם מקודם לגבי מה שקורה שם בתל אביב. זאת אומרת, אם היית רואה איזו התקהלות של איזה נוער שמוכים מה שהם עושים במשך חודשים, מיד זה היה מפונה בכוח ובכתזיות. הסוף הוא בכך שאך ורק שופטים ראויים ורציניים, שיבינו שרק הם יכולים, אני לא בונה על שום פרקליט, תובע, שוטר, אני לא בונה על זה. אני בונה אך ורק על שופטים, אני חולם על שופטים, שכמו השופט הזה בנצרת, שיבוא ויכביד את ידו, שיטיל הוצאות על המשטרה, לא יבקש הסברים. תטיל הוצאות כבדות על המשטרה, תפצה את הנערים, תפצה את עורכי דינם, תעשה איזשהו מהלך שירתיע. אי אפשר להרתיע רק ציבור, צריך להרתיע גם את אנשים שאמורים לשמור על החוק ולא שומרים אותו בעצמם, ומזלזלים בחיי אדם, בחוקי יסוד, בחירות הפרט, בחופש הביטוי. זה הדבר, רק בית המשפט שבאמת יתקוף ויורה ויעשה דברים כאלה, זה מה שיגרום באמת לשינוי, אבל בוא, אז אנחנו היינו כחולמים. עורך הדין כדר, בכמה מקרים כאלה ביהודה ושומרון, נערי גבעות או לא נערי גבעות, אתם נתקלים בערך בשנה שהמשטרה גורמת לדברים האלה? תראה, ההתנהלות, אני חייב להגיד קודם כל באופן רחב, שאני חושב שמשטרה, בכלל במדינת ישראל, יש עשרות אלפי מעצרים בשנה. זה דבר שהוא חסר תקדים, במדינה שמנסה לקדש את חופש התנועה וחופש הביטוי וזכויות יסוד, אז זה דבר שהוא רחב מאוד. כן, אבל הוא מתמקד באוכלוסיות מסוימות, אנחנו יודעים את זה, זאת אומרת, זה לא כלל מדינתי. יש אוכלוסיות ששם זה המרכז הכובד. כן, אבל קודם כל, אני אומר, זו תופעה חריגה במדינת ישראל באופן כללי ורחב. ברור לחלוטין שבתוך התחום שאני עוסק בו קרוב ל-20 שנה, אנחנו נתקלים כל הזמן באמת במעצרים רבים מאוד, בעבירות קלות הרבה פעמים, והדבר הזה הוא מאוד מאוד רחב, ולא סתם כשבועז שאל אותי מה אנחנו מצפים. אני חושב שבסופו של דבר, לצערנו זה נהיה הכלל. הכלל נהיה שקודם כל עוצרים ואחר כך בודקים. אני חושב שבאמת אין ברירה. צריך לדעתי להביא לשינוי דרמטי בנושא הזה, ורק שינוי כולל ורחב בכל המגזרים, וגם המגזר שלנו יעשה את השינוי. שופטים צריכים להבין, בארצות הברית, ואני נוסע לשם, ואני מבקר בבתי משפט, בארצות הברית ובמקומות אחרים בעולם, לא רואים את התופעות הללו. לא רואים מעצרים בכל כך הרבה כיפים, כל כך נרחבים. יש פה קטינים שנעצרים, בנות, בנים, צעירים, אנשים צעירים. אין פה שום הבדלה, אנשים עוד לפני כתב אישום, לפני שבכלל יש ראיות נגדם, קודם כל עוצרים אותם. זה דבר שהוא בלתי יומן, שהוא צריך להיפסק לאלתר. ונכון, אתם צודקים, בתחום, בציבור שלנו, זה ממש קיצוני מאוד, ומחקרים הראו את זה. כן, סטודנטים עשו על זה עבודות, אבל אני חושב שעדיין כולם מצפצפים על זה. מה שחשוב, עורך דין עדי כדר, שנמשיך לעקוב יחד אחר הנושאים האלה, כדי לפחות לנסות להביא לשינוי. תודה רבה לך וחג שמח. נכון, יישר כוח גדול על מה שאתם עושים בעניין הזה, ופורים שמח לכולם. פורים שמח, ואם אפשר לומר, פורים שמח גם לאהודה מיתון. ערב טוב. ערב טוב, בורח. אז אני לא יודע כמה אפשר להגיד לך שמח ביום הזה. שמח כמו כולם, אתה יודע, כיהודי, כחג והכל. אתה נפצעת כלוחם צה"ל באורח בינוני בשנת 2006, נכון? פעילות מבצעית בחברון. ואתה בחג מהסוג הזה, ולא רק כי גם לפני זה קורה לא מעט,
נפצים, הרעש הזה, שגם אותנו כאזרחים מטריד, אבל אצלך ואצל כאלה שכמותך שעברו ונפצעו, הסיפור הזה הרבה הרבה יותר מטריד והרבה הרבה יותר קשה. נכון מאוד. אני בעצם מדבר בכמה מישורים. גם כלוחם שנפצע והריח את ריח אבקת השריפה, מה שנקרא, ושמע את קולות הנפץ. אני מדבר גם בשם החברים שלי, שלא לכולם שם יש את היכולת להגיע לתקשורת ולדבר, ולא כולם יודעים לעמוד מול מצלמה ולהיות, לספר מה עובר עליהם. גם כמתנדב במד"א, שרואה את הנזקים שהנפצים האלו עושים לילדים ולאנשים שמפעילים אותם, וגם במישור של המציאות הביטחונית שאנחנו נמצאים בה, שכל נפץ עלול לגרום לאזעקות רבות שלעיתים הן אזעקות שווא בגלל הנפצים. כן, אבל באמת צריך גם לומר, אוצ'ק, שזה לא רק הרעש וההטרדה ומתרדי רעש וגם הטראומה ופוסט-טראומה וכל הדברים הנלווים, זו גם עבירה על החוק, ובזה אף אחד לא מטפל. זה צריך גם לשים את הדברים האלה לשולחן. חד משמעית. צריך להבין שבשנים האחרונות, גם אני כילד הייתי נער מטומטם, ילד מטומטם, אבל כאשר הסבירו לנו שבעצם אנחנו רוכשים את הנפצים מארגוני טרור למעשה, אז הפסקנו עם זה, כנערים. אבל היום המציאות שלי כמישהו שחווה יום יום את מה שקרה לפני 14 וחצי שנה בחברון, כאשר אני דרוך בצורה תמידית בגלל תופעות הלוואי של מה שאני סוחב איתי. לשמוע כל נפץ זה לא נעים, והדריכות עולה 10 מונים מהאזור של ראש חודש שבט למעשה. וגם בימים אלו, אתה מנסה להתנתק ואתה מנסה לברוח. אני ברחתי מהעיר שאני מתגורר בה כיום, בפרדס חנה, ברחתי משם. בשבועות האחרונים בלתי אפשרי להיות שם. כן. החג היום הולך להיות סוער במיוחד, לפי מה שאני יודע, מניסיון העבר של כל פעם אומרים לי איזה מזל שברחת. כן, בהחלט, בהחלט זה קשה. יהודה מיתון, תודה לך שאתה מביא את הדברים החשובים האלה, פלא הרבה אחרים שצריכים להתמודד עם הסיפור הזה, גם לא לדבר על מבוגרים וזקנים ותינוקות, וזה מפריע באמת לכלל הציבור, בוודאי לכאלה שחוו כמוך את הפציעות האלה בצהל. תודה רבה לך, ומה נאחל? בשרות טובות וחג שמח. אמן. חשוב לציין בו אז שאי אפשר לרדוף אחרי הילדים עם מנפצים. צריך למנוע את המחירה הזאת. זאת אומרת, כמו שהולכים לתפוס סוחרי סמים, או כאלה שמוכרים מוצרים לא חוקיים, הדבר הזה גם מאוד מסוכן. במשטרה יש יכולות היום לצלם מרחוק, להגיע להורים, לקנוס. יש הרבה שיטות. נכון, אבל אפשר למנוע את זה מראש. כמו שהם להגיע לנערי הגבעות ב-4 בבוקר ולוציא אותם מהבית, הם יודעים להגיע לכל מקום, משטרת ישראל, שבעניין הזה לא עושה את עבודתה. נקודה. אין פה הרבה מה להוסיף בעניין הזה. הפסקה קצרה, ואנחנו מיד חוזרים להתעדכן בכל מה שקורה עם הסגר שנכנס לתוקפו. מיד. הסיפור המרכזי, חזרנו חברים, שוב חג שמח לכל עם ישראל. לקראת סיום התוכנית, אנחנו רוצים להתעדכן גם מה קורה בשומרון, הסגר שנכנס שם לתוקפו לפני כמעט חצי שעה, 25 דקות. סרייארו שלנו שם, ערב טוב, חג שמח, מה קורה אצלכם? ערב טוב בועז, חג שמח עם ישראל, אנחנו נמצאים ביישוב אלקנה שבשומרון. הסגר שכמו שהזכרת התחיל לפני חצי שעה, עוד הספקנו לאחרוני המתפללים שחוזרים הביתה מחופשים עם ילדים שמחים. בעצם ביישוב אלקנה היה כמה קריאות מגילה בקפסולות כדי שכולם יספיקו לשמוע עד סוף הסגר, ואנחנו רוצים לצרף אלינו לשיחה כוכבת ילדים מהיישוב, אביה ארנוי, שהיא ללא ספק ניצלה את הרגע האחרון והלכה להופיע. הנה אפילו הגיע אלינו עם הבגדים שלה. הישר מההופעה. ערב טוב, הישר מההופעה הגעתי אליכם. איפה הופעת? הייתי עכשיו בפצאל.
איך מתכוננים לחג כזה? לא קיבלו בממשלה שום החלטה, זום, לא זום. איך מתכוננים לחג כזה? תשמע, זו שאלה מעולה. כי עד רגע לפני פורים לא היה לי אישית מושג מה הולך להיות. חודשיים לפני פורים אמרתי, אוקיי, מה אני הולכת לעשות? זום? אולי כבר נמאס מזום. שידור לייב, אולי בקפסולות, על מסעית. אז מה שעשיתי? זה הכל. נתתי את כל האופציות, מי שרוצה הצגה מצולמת. מי שרוצה שנגיע על מסעית ונעשה עד לא ידע ניידת ברחובות, שמחר אגב אני עושה בעריית אריאל. מגניב לאללה, כן. אבי ארנוי, תודה רבה ששיתפת אותנו, חג שמח. תודה, חג שמח. חזרה לאולפן. תודה, תודה, אסריה הרו של קנה בשומרון, אחלה מקום, מקום יפה, הלל ביטון רוזן, ערב טוב. ערב טוב, בועז, ערב טוב. אתה מחייך, גם בתקווה חדשה מחייכים, ומה אתה מביא לנו? מה אני מביא לכם? אז אתה יודע, יש כתבה מאוד יפה שהתפרסמה בחדשות 04-04. אצלנו, אוקיי. משנת 2016. וואה, אני כל כך ותיק. אוגוסט 2016, כן, אתה קצת יותר ותיק מהשנים הללו. לפני 4.5 שנים, שאומרת כך, יפעת שאשא ביטון, אז חברת כנסת מטעם סיעת כולנו, הלכה לבקר ברשות, והיא בעצם נפגשה שם עם גורמי ממשל. עם זוהר בעלול ביחד. ביחד עם זוהר בעלול. נכון, עכשיו, מפלגת. למה בעצם זה מה זה מעניין אותנו עכשיו? כן. כי צעירי תקווה חדשה, לפני יומיים, אם אינני טועה, הפגינו מחוץ לבית ז'בוטינסקי, במחאה על כך שסגן השר פטין מולה ממפלגת הליכוד, הלך ונפגש ועשה איזשהם דברים לכאורה, אל מול הגורמים ברשות. אם אני לא טועה, זה בכלל היה שיחות טלפון, אבל לא בטוח, כן. שיחות טלפון, אנחנו כאן כדי בעצם... אז את הפגישה של שאשא ביטון הם לא זכרו. אנחנו כאן כדי להציף את האמת, ובעצם להראות שלפני שאתם מפנים אצבע מאשימה, לפחות יש שלוש אצבעות שמופנות אליכם, יש גם את התמונה מאותו מפגש, אם אנחנו יכולים לראות ולהיזכר. כן, קדימה, שאשא, יש תמונה, שאשא גוגו עם תמונה, יש לנו תמונה... אז לא נורא, גם אם אין את התמונה החוקה בשביל להזכיר, אפשר... ונהפוך הוא, לא, בעצם זה... ולראות אותה שהכתבה כמובן עדיין קיימת, חדשות 04-04, יפעת שאשא ביטון, נפגשת עם גורמים. הנה התמונה, הנה, הנה, הנה. כוכבת, שאשא! אופה, איפה תקווה חדשה? איפה תקווה חדשה? אתם לא עושים עסקים עם הרשות, אבל שאשא ביטון, אני רק אזכיר לכם, ממלאת מקום ראש הממשלה, זה הייעוד שלה. לא, אני טועה? אולי השתנה משהו, אצל גדעון סער הכל יכול להשתנות, פעם זה ימין, פעם שמאל. הדבר אחד אפשר להיות שמחים, שלפחות הוועדה שהיא עומדת בראשה, כבר לא מתכנסת, כבר לא פוגעת בהמשך ההתמודדות. לא פוגעת בחיי אדם, בחיי אדם, כן, דרור. לגמרי, לא פוגעת בציבור. יפעת שאשא ביטון וכל מפלגת תקווה חדשה, מצטיירים בסך הכל כסוג של תמונת מראה לליכוד, מה שהליכוד יגיד א', הם יגידו ב', לא מאידיאולוגיה, אלא כדי פשוט להיות בצד הנגדי. יפעת שאשא ביטון, כל מה שהיא עשתה, כולל נתונים שאז היא התווכחה מול ברבש, שהראה לה נתונים, פרופסור ברבש, הראה לה נתונים מוכחים, עדיין מתבצרת בעמדתה, גם היום היא לא מסוגלת להקות על מעולם חטא. מעולם לא התנצלה. גם היום היא לא מסוגלת להקות על חטא, והציבור יחליט מי לבחור. אתה יודע במי הוא יבחר. קורה כל הזמן. טוב, זהו, נותרה לנו דקה, דקה. אני מת לשיר איתכם, אני פשוט לא יודע אם אני אתחיל לשיר איתכם, אם בדרך הביתה לקריות, יהיה לי גשם. אבל גשם זה ברכה. הרבה זכוכיות פה מסביב לאות. כן, לא, אין לנו קול כזה גבוה, אבל זהו, חברים, על רקע, דווקא לא על הרקע הזה הייתי רוצה לסיים. אני בא לי לסיים תוכנית הרקע הכותל בכלל, אבל לא הכנו את זה. הר הבית, בועז, לא הכותל. כן, בסדר, אבל הכותל המערבי, אתה יודע, סמל עולמי שבא כאן מעם ישראל, הכותל זה לחזקים, הכל זה לחזקים. תודה לכם שם החברים, ותודה דרור קפח, והלל ביטון רוזן, ואחרינו יהיה משדר מיוחד, ועל רקע הזמרים החדשים בישראל, אנחנו נסיים. חג פורים, חג פורים, חג גדול היהודים.